חנה זולי אספארי, שחקנית מזה שנתיים, ויוצרת, אני תסריטאית, מחזאית, בשנה האחרונה גם זכיתי להיות במאית. כל החיים שלי אני פותחת עוד דף ועוד דף ועוד דף ועוד דף, והיום פתחתי את הדף של הרב חיים יוסף דוד אזולאי, שאני אחת מהבנות בשושלת שלו. אבא שלי ידע את כל התנ"ך בעל פה, הוא היה חתן תנ"ך של הנגב, באמת, הוא היה ידען גדול בתורה, אבי היה עיוור. אחד מהדברים שאני זוכרת, שכמובן לא ידעתי על זה כלום, אני רק זוכרת אותו, לומד את ספר הזוהר כמעט כל יום, יחד עם עוד רב, הרב בן גיגי. אז ככה שגם אם לא ידעתי, ידעתי. יש חוכמת חיים שכבר איבדנו אותה עם ההקצנה של הדעת, חבל. ואני חושבת שהאיש הזה לא היה קיצוני. הוא היה איש מאוד פלורליסטי, מאוד מכיל. אז אולי שם משפחתי, שם נעוריי, קשור לרב חידה, רבי חיים דוד יוסף אזולאי. אז תמיד סקרן אותי לדעת מי זה האזולאי הזה שמדברים עליו כל כך הרבה, מי זה הרב חידה הזה. הוא נולד וגדל בחברון ובירושלים, ואחר כך עבר לליבורנו באיטליה. התפיסה שלו היא כל כך רחבה והיא כל כך חדשנית גם ביחס להיום, בעניין לימוד תורה. מורה שאין לנקד ספר תורה כדי שהאדם יוכל לדרוש כמה כוונות. ספר תורה אינו מנוקד כדי שיוכל האדם לדרוש מה שירצה, כי האותיות כשאינם מנוקדות סובלות כמה כוונות ומתחלקות לכמה ניצוצות, ומפני זה נצטווינו שלא לנקוד ספר תורה, כי משמעות כל מילה לפי הניקוד, ואין משמעותה עם הניקוד, כי אם עניין אחד, ובלי ניקוד יוכל האדם להבין כמה עניינים נפלאים רבים ונכבדים, והבן זה כי תצטרך זה בהרבה מקומות. אפשר לראות את העולם בכל כך הרבה אופנים, שכל אדם שהוא עולם ומלואו, יש לו את הזכות לפרש את העולם כראות עיניו, וזה מדהים בעיניי.